אוקיי, אנחנו מוכנים, רבע גמר רביעי, משחק מספר אחת. אני ראיתי. נהגים, מאחורי הקווים, בעוד 3, 2, 1, גול! עמק חפר בצד שני, מגידו בצד אחד, שתי מנסות לעלות גיר באוטונומי, אבל רק מגידו ליינס מצליחים, זה כבר 60 נקודות יתרון לברית האדומה. עמק חפר כבר בדרך לאסוף 100 פידר גירים. הם מתכווננים, עומדים, וזה בפנים. טלוס שמים גיר גם הם בצד האדום, והצד האדום יכול עכשיו להפעיל את הרוטור השני שלו כבר. הנה עמק חפר שמים גם הם גיר, הצד הכחול יכול להפעיל גם הוא את הרוטור השני. דיבאג ונוסעים במהירות בדרך חזרה, נתקלים בהגנה של טלוס. הנה דיבאג מגיעים, נעמדים, מכניסים את זה למעלית, דיבאג מעלים גם הם עוד גיר עבור הברית הכחולה. מגידו ליינס, גם טלוס, נמצאים באזור הפידר. הנה טלוס פותחים את האופר. בצד הכחול, מוסיפים המון כדורים למגרש. גרינבליץ, ליד המעלית, נופל הגיר. אבל דיבאג כבר מחכים. מגידו ליינס. עמק חפר, נעמדים, מניחים על הקפיץ. האם זה ירד? האם זה יעלה? זה מגיע, 30 שניות אחרונות. בצד האדום, עולה עוד. יש לנו 60 נקודות יתרון לברית האדומה, שנראה כאילו כל הרובוטים שלה עומדים לטפס. טריגון כבר למעלה, מגידו ליינס גם הם. צד השני, דיבאג למעלה. גם גרינבליץ, האם יהיה פה עוד משהו? שנייה! אוי אוי אוי, זה היה קרוב טלוס, זה היה קרוב! יש לנו תוצאות למשחק רבע הגמר. הניצחון הולך לברית האדומה! מספר 3 גוברת על ברית מספר 6 במשחק רבע הגמר הראשון ועולה ליתרון 1-0.